סייעתא דשמיא השבת, נקרא את פרשת בשלח, שבת שירה. אני רוצה להתמקד, אחרי שירת הים מופיע, ויבואו אלימה ושם 12 עינות מים ו70 תמרים, ויחנו שם על המים. מה המיוחד באותו מקום אלימה שיש שם 12 עינות מים ו70 תמרים? מופיע במחילתא דרבי ישמעאל, 12 עינות מים ו70 תמרים, רבי אלעזר המודעי אומר, מיום שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, ברא שם 12 מבואים, כנגד 12 שבטי ישראל, ו70 תמרים כנגד 70 הזקנים. רבי אלעזר המודעי אומר, מיום שברא הקדוש ברוך הוא את העולם, כלומר המקום הזה הוא מקום שבא לבטא איזשהו רעיון מאוד עמוק, מאוד מאוד עמוק. אם אנחנו נעמיק בדברי רבי אלעזר המודעי, שהוא רואה ב-12 עינות המים דימוי ל-י"ב שבטים, וב-70 התמרים דימוי לזקנים, אנחנו רואים שיש זיקה של תלות בין התמרים לעינות המים, ובין הזקנים ל-י"ב שבטי ישראל. כמו שיש לנו את התמרים שהם יונקים את כל מזונם ממעיינות המים, כך 70 הזקנים, זה הסנהדרין, יונקים את כוחם לייצג את דבר השם בעולם מכוח הייצוג של 12 שבטי ישראל. יש לנו פה תפיסה מאוד עקרונית, מי הוא זקן בעם ישראל? זקן בעם ישראל זה איננו רק אדם שתלמיד חכם גדול שבקי בכל חדרי תורה. אין ספק שזקני הסנהדרין חייבים להיות בקיאים בכל חדרי תורה. אבל בפשט המדרש של מחילתא דרבי ישמעאל יש לנו יסוד מאוד גדול. זקן יונק את כוחו מעם ישראל. כלומר, בלי עם ישראל הזקן איננו זקן. אם אני אבטא את זה בשפה חריפה, כאשר אנחנו בוחרים זקנים, הסנהדרין, זה לא מספיק מבחן של ידיעת התורה, שבוודאי הוא הכרחי וחשוב. השאלה המהותית, האם אותו זקן יונק את כוחו מעם ישראל, או אותו זקן איננו יונק את כוחו מעם ישראל. הרמב"ן, בפירושו לתורה, מביא את דברי המחילתא שרש"י על המקום מביא, והוא כותב על זה, אומר, רש"י כתב 12 עינות מים כנגד 12 שבטים נזדמנו להם, ו70 תמרים כנגד 70 זקנים. לא ידעתי מהו הזימון הזה, אם במעשה הניסים נעשו שם באותה שעה. והוא מביא את המחילתא והוא כותב, וסיפר הכתוב כי חנו עליהם כל שבט על מבואו, והזקנים ישבו בצילם. לשבח האל עליהם שהכין להם כן בארץ צייה. הרמב"ן מתפלא על הנס הגדול, אבל הוא מביא את הדבר הגדול שהזקנים יושבים בצילם על מבוא, והזקנים ישבו בצילם של עם ישראל. ורומז הרמב"ן, ועוד לרבותינו במדרש של רבי נחוניה בן הקנה בכתוב הזה, פירוש נפלא בענייננו. המדרש של רבי נחוניה זה ספר הבהיר, ובאות נון ג' מופיע שם כך. מה דכתיב ויבואו אלימה, וכי מה שבח היה ב-70 תמרים? באחד מקטני המקומות יש 1,000. של המדרש זה לא כזה עניין גדול, נווה מדבר של 70 תמרים, יש מקומות שיש 1,000. אז מה זה? אלא זכו לדוגמתם שיש להם משל בתמרים. ולא עוד, אלא בתמרים יש 70 מינים, דכתיב ו70 תמרים, ולא היו דומים זה לזה, ופעולות זה אינו דומה לזה, וטעם זה אינו דומה לזה. ספר הבהיר מחדש לנו חידוש מאוד גדול. 70 זקנים זה לא 70 אנשים משובטים כפילים האחד של חברו.
אין דמיון בין אחד לשני. מדוע? כי 70 הזקנים זה תמצית של עם ישראל. ב-70 נפש ירדו אבותינו למצרים. וכל זקן, מכיוון שהוא יונק את כוחו מאותו שבט ששלח אותו, אין דמיון בין זקן אחד לשני. כמו שבתמרים יש לנו 70 זנים שונים, זה לא עניין כמותי ה-70, אלא 70, וכל אחד איננו דומה לשני. כמו שכתוב בספר הבאיר, זכו לדוגמתם שיש להם משל בתמרים, ולא עוד אלא בתמרים יש 70 מינים, ולא היו דומים זה לזה, ופעולות זה אינו דומה לזה. אם אנחנו באמת רוצים, בעזרת השם יתברך, לחדש את הסנהדרין, אנחנו צריכים זקנים שיונקים את כוחם מן האומה. אנחנו צריכים זקנים שהם שונים האחד מן השני, שכל זקן יש לו את הייחוד של האומה שלו. בזוהר חדש, בפרשת בשלח, מופיע גם כן מדרש נפלא מאוד. אומר המדרש בזוהר, כשבאו לאלים, באו המים לקטרג עליהם. אמר קודש בריחו, משה, במקום הזה אין צריך מתה. הרי יעקב שהוא האילן ב-70 נפש, והוא 70 תמרים. 70 נפש זה בני יעקב. ה-70 מצד אחד כל אחד הוא שונה, אבל כולם בני יעקב. כולם מוגדרים בתור אילן. 12 עינות מים, 12 שבטים. כ-70 עמודים ו-12 שבטים, זכותם יגן עליכם במקום הזה שנקרא אילן. והוא אלים, ומביא הזוהר את הפסוק בישעיהו, כי יבשו מאילים אשר חמדתם. מה מוסיף הזוהר? שתי נקודות מוסיף לנו הזוהר. נקודה אחת מוסיף הזוהר, שאומנם השבעים, כמו שראינו בספר הבאיר, כל אחד הוא מיוחד, אבל כולם ביחד יש להם אחדות אחת, וזה המספר 70, שזה היסוד של רזה דאחד. כלומר, 70 המינים, שכל זקן הוא שונה, הם מתאחדים לגילוי דבר השם כאילן שכולם הם בני יעקב. אבל הזוהר אומר לנו עוד דבר. ישנן שתי הנהגות שונות. הנהגה אחת של מטה. הנהגה של מטה היא הנהגה של כוח. אי מתי צריך כוח? כאשר קיים פער בין המנהיג לבין צון מרעיתו. אבל באילים, יש לנו דימוי שאומר לנו שיש 70 זקנים, וכל זקן יונק את כוחו מן האומה, כאשר ההנהגה יונקת את כוחה מן האומה, ולכל אחד ואחד מעם ישראל יש את הנציג המבטא את ייחודיותו כ-70 הזקנים, במקרה כזה אין צורך בהנהגה של מטה, כי מטה זה הנהגה של כוח. זה כל יסוד ספר דברים. בספר שמות משה רבינו מכה על הסלע ויוציא מים. בספר דברים, ואחר כך משה רבינו בספר במדבר, אסור לו להכות אלא לדבר. בספר דברים פותח, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. את עם ישראל לקראת כניסה לארץ ישראל, אי אפשר להנהיג במטה. צריך להנהיג בזקנים שיונקים את כוחם מעם ישראל. נתפלל שבאמת נגדל את זקני ישראל, שיינקו את כוחם מן האומה כולה, ואז נזכה להנהגה שלא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם כדברי הנביא זכריה.